מה קורה אנשים יקרים? קודם כל תודה רבה לכל מי שתרם עד עכשיו לעמותה יקרה של שמחה לילד. אני בטוח שהרבה ילדים, נערים ובוגרים יהיו שמחים מהשנה המדהימה שהולכת להיות להם בזכות התרומה שלך ושלך. מי שעוד לא תרם, 6 שעות אחרונות לקמפיין, חברים, ואנחנו שם, 21:00. יש לנו לאסוף עוד ועוד תרומות כדי שהשנה 2023 תהיה הרבה הרבה יותר חזקה, כמו שאת ואתה רוצים שהשנה שלכם תהיה הרבה יותר חזקה בפרנסה, בזוגיות, בכל דבר. יש גם אנשים מהצד השני, אלה שלא תמיד מעכלים את האוכל כמו כולם ולא רואים כמו כולם ולא תמיד הולכים כמו כולם, כמוני שיש לי נכות ברגליים. בואו תיתנו להם את הצ'אנס הזה להצטרף לתוך העמותה המדהימה הזאת, שהעמותה הזאת שמחה לילד תמשיך את הפעילות שלה עם עוד ועוד תרומות. יאללה חברים, עוד לא תרמתם, אז יאללה, בקישור פה למטה אני מזמין אתכם. לא משנה כמה שאתם יכולים, 20, 100, 200, כמה שאתם יכולים. יאללה חברים, תחיו חזק, ותתנו גם לאלה שלא יכולים לחיות ביום יום חזק, לחיות חזק יותר בזכות העמותה.